שלום לכולם, היום אנחנו נראה לכם בדיוק איך עובד כל הפרוצדורה של ספרי לפי קוד צבע. כמו שאתם רואים, אנחנו הכנו כבר צבע של קאיה פיקנטו, צבע לבן שמנת, הקוד צבע זה M9Y. אחרי שהכנו את הצבע, אנחנו דוחסים אותו באמצעות המכשיר הזה שיש לנו פה. דוחסים אותו לתוך התרסיס, ואז אנחנו מקבלים בעצם צבע מוכן לריסוס כדי לעשות את התיקונים. כמו שאתם רואים, אנחנו עובדים רק עם מוצרים צבע של דופון, והתרסיס עצמו והתערובת של הגז עם הטינר והמקשה, חברת ספרמקס, חברה גרמנית, מוצרים ברמה הכי גבוהה שיש. זהו, הצבע שלנו בתוך המכל, מוציאים אותו עכשיו, מערבבים טוב, יש את הג'ולה של הברזל שאנחנו צריכים לשמוע אותה כמו שצריך, שהיא מערבבת את כל הרכיבים, שזה הצבע עם הטינר, עם המקשה, הכל ביחד. וברמת העיקרון אנחנו מוכנים לעבודה. אז זה האוטו שלנו, כמו שאמרנו, קאיה פיקנטו, צבע M9Y. הרבה שואלים אותי על הסריטות השחורות האלה, אם צריך לעשות שפכטל, מה צריך לעשות. אז כשאנחנו נמצאים במצב כזה, אין צורך בשפכטל. שיוף, נייר לטש כמו שצריך, עבודה של כזה קטע לוקחת במקסימום 3 דקות. אנחנו משפשפים, תוחמים את המקום כמובן עם מסקנטף, ואנחנו מוכנים לצבע. כמו שאתם רואים, זה בעצם מה שאנחנו צריכים לעשות. לא צריך מכונה, לא צריך כוח, שום דבר. מעבירים את היד וגורמים בעצם לצבע הישן להתמזג עם השפשופים השחורים, שזה בעצם הפלסטיק המקורי. ברגע שסיימנו, אנחנו משפשפים, שאנחנו רואים שהברק ירד מהצבע וזה נהיה גוון של אפור לבן כזה, אנחנו יכולים להעביר יד. אם אנחנו רואים קיבלנו שטח חלק ללא מדרגות, זה אומר שעשינו את העבודה כמו שצריך. אנחנו יכולים לנקות ויכולים לצבוע. בינתיים בזמן שאנחנו מכינים את השטח, אני רק יוסיף, הרבה שואלים אותי לגבי ברק ישיר, דו שכבתי, תלת שכבתי. יש 3 סוגים של צבע. יש צבע שהוא ברק ישיר, בדרך כלל שחור לבן, אדום, כחול, צהוב. זה צבע שהוא מגיע כבר ביחד עם הלקה. אז אנחנו בעצם עושים ריסוס פעמיים, 2 שכבות, גמרנו. יש דו שכבתי, שזה כל הצבעים המטליים, כסוף, אפור, בורדו, כל משהו מטלי שיש בו נצנצים, זה צבע שהוא דו שכבתי. אנחנו עושים 2 שכבות של צבע, וחייב אחרי זה 2 שכבות של לקה. יש צבעים שהם כמו לבן פנינה, שחור פנינה, מדובר כבר ב3 שכבות תלת שכבתי, ואז בעצם אנחנו עושים צבע, פנינה ולקה, 2 שכבות מכל דבר. אז אנחנו כרגע מוכנים, שייפנו את החלק, בדקנו שהכל בסדר, שאנחנו עם היד, אין לנו מדרגות של צבע. מבחינתנו הכל מוכן לצבע, ונתחיל את התהליך. טוב, אז אנחנו ממשיכים בפעולה. אחרי ששפשפנו עם נייר לטש, סקוטש ברייט רטוב של פעם, של הסבתות, תראה להם רגע. סקוטש ברייט שחור, ירוק, לא משנה, של פעם, עם מים מרטיבים אותו ועוברים על כל החלק שאנחנו הולכים לצבוע. וכמובן קצת ליד, כי אנחנו לא צובעים רק איפה שהסריטות והשפשופים, אנחנו צובעים גם ליד. אחרי ששפשפנו עם הסקוטש ברייט, ניגוב קטן עם ג'ילדה או מטלית מייקרופייבר, משהו, מנקים את כל החלק, שלא יהיה לנו את השאריות של אבק של השפשוף או משהו כזה. החלק נקי מבחינתנו. אז פה בעצם אנחנו עושים את העיטוף, בשבילו להגיע לצבוע, לרסס, לעשות אבק של צבע על חלקים אחרים. אנחנו בעצם עוטפים, תוחמים. אז פה בגלל שאנחנו נמצאים על הפינה של הטמבון, אנחנו עושים את זה עד לכנף, בצורה כזאת. מי שעושה עכשיו את העבודה הוא מקצוען, אז הוא עושה את זה בצורה כזאת, אבל דרך הקלה יותר זה קודם כל לשים מסקן טייפ על הקנטים, ואז להדביק עיתון או ניילון, מה שזה לא יהיה, להדביק אותו ישירות על המסקן. אז אנחנו שוב ממשיכים בפעולה.
מה שאנחנו בעצם מוצאים עכשיו זה משהו שנקרא צבע יסוד או פילר, שזה כמה שמות בעולם המקצועי. לא חייב לעשות את זה במצב שאנחנו היינו בו עם הסריטות השחורות האלה, לא חייב לעשות את זה. מומלץ, התוצאה תהיה יותר יפה, פחות סיכוי שיראו את הסריטות שהיו. לא חובה, אבל תמיד אנחנו ממליצים לעשות את זה. זה גם לא משהו שמתקלקל, אפשר להשאיר את זה בבית, זה לא מתייבש, שמים את זה במקום מוצל וקריר, אז אין בעיה, זה נשמר. פילר, באנגלית זה מלשון מילוי, אנחנו בעצם ממלאים את הסריטות. זה גם צבע שגורם לצבע, זה סוג של צבע שגורם לצבע שאנחנו עושים להתאפס יותר טוב, וגם ממלא לנו את הסריטות. כמו שאתם בטח רואים גם עכשיו, אנחנו לא רואים זכר לסימנים השחורים שהיו לנו. אז אחרי שחיכינו משהו כמו 5-6 דקות, שנתנו לצבע היסוד להתייבש, שוב פעם עם נייר לטש 500, 800, אפילו 1000 זה בסדר. ממש בקטנה אנחנו מלטשים אותו. עבודה של עוד 20 שניות ואנחנו מוכנים לצבע. סיימנו עם השיוף של הצבע היסוד. אנחנו משתמשים עכשיו בחומר שנקרא פרפסול, בעצם חומר אנטי סיליקון, שהוא מוריד את כל הסיליקונים מהשטיפות, ששמים ספרי על הצמיגים, כל הדברים האלה זה חומרים שלא יורדים ולא נותנים לצבע להתאפס כמו שצריך על החלק. אז אנחנו משתמשים בשתי מטליות קימברלי, כלומר מטלית אחת שמים את החומר שזה שנקרא פרפסול, מעבירים עם החומר ולאחר מכן עם עוד מטלית קימברלי יבשה, ובעצם אנחנו מוודאים עכשיו שהצבע שאנחנו נרסס בעוד דקה יתאפס על החלק כמו שצריך, ולא יהיה לנו בעצם צבע מה שנקרא בשפה המקצועית או תפוז או כתמים של נקודות כאלה מהסיליקון. כמו שאתם רואים אנחנו כבר מערבבים את הצבע, מערבבים אותו טוב ואנחנו נתחיל לרסס כבר עכשיו. אנחנו עכשיו ביד הראשונה. אם אנחנו רואים שהצבע לא נתפס כמו שצריך, זה בסדר, כי אנחנו נעשה יד נוספת, ואם צריך אנחנו נעשה גם יד שלישית. אנחנו רואים כבר עכשיו, אנחנו רואים מתקבל לנו הצבע, רק אנחנו רואים שהוא מת עדיין, בגלל שעדיין לא עשינו את הלקה. אבל אנחנו רואים שהגוון הוא אותו גוון, הכיסוי הוא טוב, לא נשארו לנו לא סריטות, לא פתחים, כל מיני כאלה דברים. אני מצלם לכם גם את החלק שלא צבענו, שתראו שהצבעים תואמים, כי אנחנו עובדים לפי קוד צבע של החברות הכי טובות שיש. צבע, סיימנו. אנחנו ניתן לצבע עכשיו לנוח משהו כמו 5-6 דקות ונעבור ללקה. טוב, אחרי שנתנו לצבע, כמו שאמרנו, ליד השנייה, נתנו ל5-6 דקות לנוח, אנחנו מתחילים עכשיו עם הלקה, ובעצם אנחנו עומדים לסיים. כרגע סיימנו יד ראשונה. זאת הייתה יד יחסית גדולה, כי עוד פעם מי שעושה את זה עכשיו זה בעל מקצוע ברמה מאוד מאוד גבוהה, צבעי של מכוניות. ואנחנו עושים שתי ידיים. אם אנחנו רואים שהברק לא מספיק לנו, אפשר לעשות יד נוספת. לקה זה לא צבע, זה לא ישנה לנו את הגוון, סך הכל יעשה יותר מבריק. הוא עושה עכשיו עוד יד נוספת.
וברמת העיקרון אנחנו סיימנו, ואנחנו כבר יכולים להתרשם מהתוצאות. מה שאני רואה ומה שאתם רואים, אין הבדלי צבע, התאמה של צבע אחד לאחד. אפשר במקרים מסוימים צבעים קיים או צבעים שהם אנחנו אוהבים לקרוא להם בעייתיים, שיש דבר שנקרא לק הטשטוש או טינר טשטוש, שהיא בעצם מחברת בין החלק הצבוע לבין החלק הלא צבוע. אנחנו נדגים את זה גם עכשיו, זה בדיוק האזור החיבור בין מה שצבענו לבין מה שלא צבענו. מה שהוא עושה עכשיו זה בעצם משלב את שתי האזורים, שאחד זה כמובן צבע מקורי משנת 2014 בעניין הזה, ואחד זה צבע שעשינו עכשיו 2023. אפשר להתרשם מהתוצאה כמובן, אין הבדלים, אני בטוח שאתם רואים את זה בדיוק כמוני. תוצאה מאוד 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 מרשימה, כל אחד יכול לעשות, לא משהו קשה, לא משהו מסובך, לא משהו שמצריך הרבה זמן. סך הכל אורך כל הסרטון הוא משהו כמו 10 דקות רבע שעה, עם הזמני המתנה שחיכינו לייבוש של חומר, לניקיון, ללכת להביא, חסר לנו את זה או חסר לנו את זה, כל הפרוצדורה לא לקחה יותר מחצי שעה. כמובן שחסכנו כסף, ונשאר לנו חומר גם לפעם הבאה, במקרה ומישהו חלילה עשה לנו שריטה או דפק אותנו. מקווה שנהנתם מהסרטון, נעלה לכם סרטונים נוספים.